הסנהדרין בבית דין של 23 קבע שחלה מצוות ספירת יובל ושמיטה, שמיטין ויובלות. בתום השמיטה הקודמת הגענו כעת לספור את השנה הקודמת הייתה השנה הרביעית, ועכשיו אנחנו נברך ונתקע. עיקר עניין היובל זה עניין הרב בית הדין, הרב יואל שוורץ, אומר בלי שם ומלכות. בשנים הקודמות תקענו עם שם ומלכות, וכך תקע הרב אריאל, ואנחנו נכבד את הרב יואל שוורץ. אפשר להגיד ויברך דוד, לא? נכבד את הרב. לא בזה, בזכות זה אנחנו כולנו נזכה להגיע בחיים ליובל הבא. אפשר להגיד ברוך אתה השם. כדאי, בסדר. אפשר? אני רוצה לומר עוד דבר. ברוך אתה השם. מסכת ראש השנה אומרת ששופר של מקדש של יעל פשוט ופיו מצופה זהב. בוודאי שופר של יובל שמבטא יובלה, שזה הכוונה כאן יעל, מבטא חירות. אין בעל חיים, זה לא בהמה, זה חיה, כנראה עקור, שמבטאת חירות יותר מיעל, כמו שכתוב הערים הגבוהים ליעלים. עכשיו אנחנו נגיד ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ספירת שמיטין ויובלות. השנה היא השנה החמישית לשמיטה, והשנה החמישית ליובל הראשון בעידן הירושה השלישית. הרחמנו יזכנו לשמור ולעשות ולקיים את מצוות השמיטה והיובל במועדן. השם, שנה הבאה, אם ירצה השם, נספור 6 שנים. אנחנו פה נמצאים פה בארץ ציון על מקום גבורתו של דוד מלך המשיחה, בחדר הלימוד של הרב ברטנורה. כתוב באבא שלנו הקדוש שדוד זה עניין של היעל, גם כן יעל שהרגה את סיסרא עם היתיד, אז כתוב שמאיפה היה לה את הכוח, אז מובן שנתעברה בנשמת דוד המלך ותייבב אם סיסרא, ושם לומדים את כל 100 הקולות שלנו. אנחנו צריכים לתקן את אותה בכי של אותה אימא. אבל כתוב על הר ציון עלי לך מבשרת, על הר גבוה עלי לך מבשרת ציון, מבשרת ירושלים. אומרים לו כוח כלום מבשרת ירושלים. עלי לך זה גם כן אותיות של יעל. זה יצאו שנתחילים בסוף שופרו של השופר של יעל. חוץ משלי, דוד המלך, יעל יש את חדר הקימים, הקימים הם מבני חבר, והם בעצם בני יתרו, ובעצם הייתה דרוזית, או האימא של הדרוזים מהתקופה ההיא, ולכן היה לה כוח לתקוע את היתד בראש של סיסרא. היא גרה ליד עוספיא. כתוב משהו לך ליד... לא כל השטויות צריך.